מזמור לתודה. הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה. דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו בצאן מרעיתו, בואו שעריו בתודה. חצרותיו בתהילה, הודו לו ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו. לדוד ברכי נפשי את אדוני בכל קרבי, את שם קודשו. ברכי נפשי את אדוני ואל תשכחי כל גמוליו. הסולח לכל עוונך, הרופא לכל תחלואייך, הגואל משחת חייך, המעטריך חסד ורחמים, המשביע בטוב אדייך, תתחדש כנשר נעורייך. עושה צדקות אדוני ומשפטים לכל עשוקים, יודיע דרכיו למשה לבני ישראל עלילותיו. רחום וחנון אדוני, ערך אפיים ורב חסד, לא לנצח יריב ולא לעולם איתו. לא כחטאינו עשה לנו ולא כעוונותינו גמל עלינו, כי גבוה השמיים על הארץ, גבר חסדו על יראיו. ירחוק מזרח ממערב, ירחיק ממנו את פשענו. כרחם אב על בנים, רחם אדוני על יראיו. כי הוא ידע יצרנו, זכור כעפר אנחנו, אנוש כחציר ימם, כציץ השדה כן יציץ. כי רוח עבירה בור בעינינו, ולא יכירנו עוד מקומו. וחסד אדוני מעולם ועד עולם על יראיו, וצדקתו לבני בנים, לשומרי בריתו ולזוכרי פיקודיו לעשותם. אדוני בשמיים מכין כיסאו, ומלכותו בכל משלה. ברכו אדוני מלאכיו, גיבור רוח עושה דברו, לשמוע בכל דברו. ברכו אדוני כל צבאיו, משרתיו עושה רצונו. ברכו אדוני כל מעשיו, בכל מקומות ממשלתו. ברכי נפשי את אדוני. אדוני מלך ירגזו עמים, יושב קרובים תנו הארץ. אדוני בן ציון גדול, ורמו על כל העמים. יודו שמך גדול ונורא קדוש הוא, ועוז מלך משפט האב. אתה כוננת מישרים, משפט וצדקה ביעקב אתה עשית. רוממו אדוני אלוהינו, השתחוו לאדום רגליו קדוש הוא. משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקוראי שמו. קוראים אל אדוני והוא יענם, בעמוד ענן ידבר עליהם. שמרו עדותיו וחוק נתן לנו. אדוני אלוהינו אתה עניתם, אל נושא היית להם ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו, השתחוו לעם קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו.
אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו איים רבים, ענן וערפל סביביו, צדק ומשפט מכון כסאו, אש לפניו תלך, ותלעת סביב צריו, עיר וברקב תבל, ראתה ותחל הארץ, ערים כדונג נמסו מלפני אדוני, מלפני אדון כל הארץ. הגידו השמיים צדקו, וראו כל העמים כבודו, יבושו כל עובד פסל, המתעללים באלילים, השתחוו לו כל אלוהים. שמעה ותשמח, ציון ותגלה בנות יהודה, למען משפטך אדוני, כי אתה אדוני עליון על כל הארץ, מאוד נעלית על כל אלוהים. אוהבי אדוני שנאו רע, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילך. אור זרוע על הצדיק, ולישרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו.